תמיד חלמתי שהחבר שלי או הבעל שלי יעשו לי מסיבת הפתעה. אני רוצה שיעשו לי מסיבת הפתעה ויפתיעו שבן זוג, מישהו שקרוב אליי, יעשה מסיבת הפתעה וכך שאני לא אדע ושאני אכנס ובלונים וטטרה ומתנות ככה זה היה החלום שלי וגם עד היום זה חלום שלי. אני בשבילי יום הולדת זה משהו מופשט, אני לא יכולה להסביר את זה. אני יכולה לעשות מכל דבר, מפיפס קטן, משהו גדול. כי ככה אני חושבת שהחיים צריכים להיות. לעשות מהדברים הקטנים גדולים. אתם מאזינים לחדשות 10 ברדיו דרום, 97 ו-95.8 FM. שלום רב השעה 7, קנדה סיני בחדשות. 4 הרוגים ו13 פצועים, 5 מהם במצב בינוני והיתר קל בתאונת דרכים קשה הבוקר סמוך ליישוב אלעד. כתבנו דואר מדווח כי 2 מוניות שהסיעו פלסטינים לעבודה בישראל התנגשו במשאית. 10 אמבולנסים של מגן דוד אדום פינו את הפצועים לבתי החולים בעין צור, תל השומר והשרון. בעקבות התאונה למה הוא לא שותה בבית? אף פעם הוא לא שותה בבית. למה? כי... לא יודעת, ככה הוא רוצה. אני יודעת לו למה. דולב. דולב. דור, אתה יודע שאתה בעשר, עושה... דולב. דולב. ישראל, אתה אוהב? ישראל, כיף לך? זה פרווה יפה. טוב, זמן. מה יהיה עם הבר מצווה דור? מה יהיה? יהיה טוב. מה? שומרים בעזרת השם. מה יהיה דור, אבל... מה יהיה? בשביל הבר מצווה צריך דרשה, צריך להתכונן. תחברים, מה הבעיה? מה תעשה באולם? אתה תיכנס, יגידו, קבלו בבקשה את דור וקנין. ומה? מה? לא תקרא כלום, מה תעשה? עכשיו אני אביא לך את דף שהיה. ועכשיו תקרא ותעבוד עליה בצורת ראפ. אני הולכת להביא רגע. שלהם איזה מגנינה. רגע. דרשת בר מצווה מרגשת. מאיפה הבאת את זה? מהאינטרנט. תגיד אם זה יפה. אורחים ואורחות יקרים, בר מצווה זה כבר משהו אחר. הרי רק אתמול נולדתי וכבר הגעתי עד הלום. אז ממש לפני שאני יוצא לבגרות, אני מבקש להודות לאל שבשמיים. נתחיל עם סבא בבר, לא בבר, סבא מסעוד. חס ושלום. פה כתוב שלא זכיתי להכיר אותו. חס ושלום, חס ושלום. נתחיל עם סבא מסעוד, ועל כך... לא, את רואה, זה לא מתאים, מורן. מורן. האחיינים ולדודים שהגיעו מצרפת, מרסה בוקו, סם מאוד מאוד נחמד. נו, בחייך, לאחי, רועי ואלון, אין לנו אחים. זה לא מתאים, מורן. מה זה לא אחי? מי הביא לך את זה? מי הביא לך? הורדתי באינטרנט. איזה דרשה אתה רוצה לעשות? ועכשיו אני רוצה רף, אבל אם הציעו לי רעיון שהוא מעניין אותי יותר מרף, אז אני אקח את הרעיון הזה. לא, אתה לא נעול על מה אתה רוצה, זה בעיה. כן, זה בעיה, הבעיה הייתה שאת חופרת במוח. אתה רואה חמודה, אתה רואה? ככה, זה אפשר לדבר איתו, מה אתה מדבר? כן, כן, תעצבן, אין מה לעשות.
פחדתי פרגע? בר מצווה לבן שלי. במזרח. כן, הנה סיגריה שלך חמודה, התבנה. וזה שלך, חצי ימים. ואיפה חזה שלך אני? זה יאיר החמוד, בעל המכולת שכל בוקר שותה איתו אני קפה ומפלרטטת איתו. יאיר, יש לך שפרית? שמרית. לא לקחת אותו, לקחת עד ששופט. תפסיקי, מתי לקחתי? מתי ראית אותי השבוע? תראה עכשיו האחותך מתווכחת איתי על אבל 4 שלחתי שקל חוב, עד שהיא קונה פה משהו ב3 שקל, 3.5 לא, אתה שקל. משקר, שלחתי את דולב. פעם בשבוע 3.5 שקל. שלחתי את דולב עכשיו להביא מתי שמן. החזרתי לו את הכסף? מה פתאום, אני כאן ולא יהיה לו לקנות לה. אבל זה הרבה בנות כאלה, לא רק לי. מה הקשר אימא? נו, והרבה בנות לא לומדות, בפח. אז למה אני לומדת? אז אני אמרתי, כל כך הרבה שהתחתנו צעירות, לא עשו כלום בחיים שלנו. למה, מה הצעת לה? הצעתי לה שלא, הצעתי לה ללמוד, ללכת ללמוד, ללכת לצבא, ללכת לחוגים. אני מציעה שאני אלמד. אז תעשי הכל, כל מה שלא עשיתי אני. אבל עניין אותי רק... כל מה שלא עשיתי, עניין אותי רק לצאת ולהתאפר. כן, חשוב לבגדים. ואהבה וריגושים. כן, אני קוראת... זה ריגושים ואהבה, אבל זה לא בדיוק אהבה אמיתית. כי לא חשבתי שלקרוא ספר זה משהו חינוכי. למה לא חשבת? לא חשבתי כי... לא בגלל שלא, אולי לא ידעתי. מה, בגלל הבית כאילו? לא חושבת. גם הנה את. בסדר, אבל אמא לא חינכה אותך לקרוא ספרים. למה? הם קראו ואני חושבת שאני באמת קיבלתי חינוך... מה לא חינכתי לקרוא? יסודות טובים. הייתה קוראת ספר. תדעי לך, אנחנו קיבלנו יסודות טובים בבית. זה שבחרתי להיות ככה... אבל למה? מה זה ככה? אני לא אומרת שאני איזה מין דמות שלילית לגמרי. אבל הייתי רוצה שהחיים שלי יראו אחרת. אני לא יכולה להחזיר את הגלגל אחורה. לא, מה אמא אומרת? למה? אז מה, מי שבן 36 חוזר להיות בן 18 יתקן את עצמו. מה, היא חייבת לעשות משהו אבל. מה זה לתקן את עצמו? מה לעשות? מה? אני יכולה לעשות הרבה. תשמעי, גם הבן זוג שבחרתי לחיים זה... כל אחד והטיבו, מה זה? להחזיר את עצמה לגיל 18? אני לא יכולה לשנות את החיים, זה? הוא לא כזה, הוא לא באופי הזה, אני לא יכולה לשנות את החיים. בלעדיו. אין דבר כזה. למה? הם לא מתאימים, זה לא משנה. את חושבת? עובדה שאני איתו איזה למה? 20 שנה. למה? כי אוהבת אותו. אני לא שונאת אותו, אבל זה לא אהבה, זה תלות, זה הרגל, זה פשוט תלות. זה הכל, זה הרגל. אבל אני הייתי רוצה, כן, להרגיש אהבה. אבל רע לך. מי ישלם משכנתה? תשארי לבד, מי יעזור לך בחיים? לא, מה זה הוא עוזר לך? זה לא שרע לי, זה לא שרע. מה זה השטות? לא רע לך? לא שלא. איך אני אסביר לך את זה? זה לא שרע לי, אבל יש לי תחושת החמצה, זה לא מה שאני רציתי בחיים שלי. זה הכל. יש לי תחושת החמצה. זה לא עושה לי טוב כל יום. עוד מעט לניו יורק, מחר בבוקר. מחר לא עושה נורא. מישהו נתן לך משהו להבין, יש לך פינצטה, משהו אחד. אני מאחל לך נסיעה טובה, ואנחנו ניפגש בעבודה שלנו. מ-12 עד 2 אתם יכולים לזכות בעשרות ארוחות צהריים מפנקות במעונות הסבר. יש לכם חתונה או בר מצווה? נזמין אתכם לתערוכת גשם של אירועים שתתקיים במוצאי שבת 25 באוגוסט בגן האירועים מנומה בבאר שבע. גשם של אירועים, התערוכה הגדולה והמפוארת ביותר לארגון אירועים. אז אם יש לכם חתונה, בר מצווה או כל אירוע אחר, אתם חייבים להגיע לגן האירועים מנומה בבאר שבע ב-25 באוגוסט. ברדיו דרום עוזרים לכם להפוך את האירוע שלכם קום. דה.
אתה לא חזק בלב? גם לינוק קו. זה יפה להגיד לה עקומה? לא לעקומה. זה יפה? רגע, זה יפה? את שמנה, את רוצה שיגידו לך את שמנה? לא. נכון שתיפגעי? נכון שזה יכאב לך חזק? לא. נכון, זה יכאב לך אם יגידו לך שמנה? לא. לא יכאב לך אם יגידו לך שמנה? כן. לא תיפגעי? אז נכון, אז גם אני לא. עכשיו את יוצאת איתי לסיבוב, את נרגעת, תסתכלי אליי, פלוריטה. את נרגעת, את מסתכלת עליי? את נרגעת, אנחנו חוזרות לכיתה ואת עושה מה שאנחנו אומרות לך. אני רוצה לישון. אני עייפה. למה לא ישנת בלילה? כן. טוב, בואי, עכשיו בואי. אני רוצה לישון אחרי זה לישון טוב. תדעי לך, אני קיבלתי את החוזק להאמין בעצמי, שאני שווה משהו, שיש לי מה לתת. זה מהמחנכת שלי עדנה, שאני אוהבת איתה, אישה מדהימה. מדהימה. זו גם אישה שהיא צמחה מלמטה. היא רק אחרי 3 ילדים הלכה וסיימה לעשות את הבגרויות שלה ולמדה והשאירה את עצמה. וזה נותן לי מין ביטחון, כאילו, הנה את לומדת, ולמדתי המון ממנה. והיא תמיד חיזקה אותי, ותראי כי יש בך משהו מדהים, יש בך עוצמות, שאפילו את לא מכירה בהן. חבל שאני אוכל לתת את עצמי, כי יש לי הרבה מה לתת. ויש אנשים שלא מאמינים בי, וזה חבל. טוב, לא הייתה חשוב. רגע, אני אבוא. שלום! שלום! הבאתי לכם הזמנה. איפה סבתא? סבתא! שלום! הבאתי לכם הזמנה. מזל טוב, בהצלחה. יאללה, שונו בבריאות, שבשלום להולידת ישראל, והולידתנה הולידת רומקין, שהולידת ישראל. טוב, סבתא, תבואו מוקדם לאולם. בעזרת השם האלה. אני אתן לך הזמנה, סבתא. בלעה שירתי. לא? عليه بكلا לא. عليها طيبين هذا الحين جئت اليوم ترجعهم ترى סבתא. عمرك يحد عمرك يحد بتيري קורס סיוע לקשישים. לפי הנוהל, 3 שנים צריכות להפריד צוותים בין קורס. בגלל שאני לא תעניתי בפגישה שלו שהזמינו. אתה עולה משימה מעקב, אז אומר לך, אני רוצה להגיד לך תבוא לדבר ואחת אומר לך תשלם. ככה נראה ציון סבג לפני 30 שנה. אנשים במשפחה. יחד עם צ'רלי ביטון שהיה איתנו בצילומים באותו לילה, ניסה לכרמיאל לחפש את ציון. דולב,
אבא עוד בא לקחת אתכם לסבתא. איפה אני? אני באוטו עם שלומי. לסבתא. לסבתא. תנמיך את המוזיקה. דולב, תנמיך את המוזיקה ואז אני אדבר איתך. לא, דולב. תתקלחו, כי אבא בא לקחת אתכם לסבתא. מה? זה מוזיקה, לא עם טרנס. תראה, ניתק לי עוד פעם. שם כל אותם מקורות ראיתי אנשים שאוהבים ככה כל היום במיטה. חסרי תועלת. לא, אז סתם מרמת, זה אפילו לא קשור לבר מצווה. זה לא קשור. מי שעושה בר מצווה בבוקר קמים, יש להם אנרגיות חיוביות. קמים, אוכלים ארוחת בוקר, שותים משהו, צריכים שיניים, יוצאים לסידורים, באים, צהריים. צריכים הכל. הכל כמו... תאמיני, אלה שחוטפים קטיושות בצפון יותר שמחים ממני. הייתי מוכנה אני לכתוב קטיושות זה ישב במקלטים. כן, אז לך, יאללה. רמי, אני מוכנה להזדהות אותם. בהתחלה, לא רציתי בר מצווה. אבל אחרי ששכנע אותי והכל וזה, שאני רוצה ושזה כיף וזה פעם אחת בחיים, פתאום אמרתי, אולי אתה יודע מה, לא צריך בזה. אני לא אומרת לא צריך, אני עדיין לא רוצה. אתה עדיין רוצה, אבל אתה אומרת אולי... לא שאני רוצה, אבל אני רוצה שהכל יהיה בכיף, ולא בעצבים. בכיף, אין לי הצעה, אני רוצה ללבוש משהו, למה אתה נותן ללבוש? קודם כל תקום מוקדם כדי שתלך לראות בגדים, אחרי זה תגיד לי מה אתה רוצה. אני אלך עם אבא. כן. כן. כן, אבא שלי מבין. אני מבין יותר ממך. תגיד מה זה? חליפה. זה הפריט הכי קטן ב... אז מה הבעיה? כל האווירה. אווירה. את עושה פה את האווירה הכי קשה. באמת. לא יודע מה אני רוצה, מה נקרא, מה אני זה. מה נקרא? צריך לחפש, מה זה לא יודע מה נקרא? מה נקרא? אני אסתכל על דף לבן, אני נקרא לאורחים, תראו איזה יופי, זה דף לבן. סליחה, אתה מספיק גדול, אתה יכול להיכנס באינטרנט ולחפש לך רעיונות, מה שאתה אוהב. מה, אתה טיפש? אתה לא ילד טיפש. אין, אם תמשיך להיות אדיש, מה לך? זה יעלה לך בחיים שלך. בחיים, באישיות שלך זה יעלה לך, אם תמשיך להיות אדיש. אדישות לא מובילה לשום דבר. תביא אותי, אני רוצה לצאת בחוץ. נכון, מה לעשות? לצאת בחוץ, לא להיות כל הזמן עצבני, אמא הביא את העצבים על הבוקר. באמת. נו, מה אתה עושה עכשיו? אין חולצה, אתם רוצים מים, כלום. וואו. לא, את יפה. פעם לפני כמה שנים היית מוצאת אותי במקום אחר, היום אני במקום אחר מבחינת חשיבה. רק מעצבן אותי שאני לא מיישמת את מה שאני רוצה מבפנים, אני לא מיישמת, וזה הורג אותי מעצבים. יש לי חלומות, יש לי להגשים דברים ואני לא עושה כלום. אני על אותו מדרגה, על אותו משבצת כל החיים שלי, וזה מרגיז אותי. מרגיז אותי. תצטער. Comme ça, אני לא אשאר איתך ככה לכל החיים. Quand est-ce que tu vas faire quelque chose pour moi? Quand est-ce que tu m'as offert une simple fleur et t'es venu, tu m'as fait un baiser? Quand est-ce que tu m'as vu pleurer et t'es venu me consoler? Quand est-ce que tu m'as dit merci? Merci, Viviane. Merci pour tout ce que tu me fais. Pour moi et pour nos enfants. Aurélien. נשימות, פסיקים, נקודות. בסוף שאני אומר, אז אני אומר אוהב דולב? אוהב, אז אם אתה רוצה תגיד אוהב דולב. 1, 2, 3. בלילה, בצאת הכוכבים. בכל. ישבתי וחשבתי, מנסה למצוא מילים. בר מצווה מגיע רק פעם בשנה. יום שצריך להראות בו המון אהבה. כמו הצגה, כמו שאתה מציג. בלילה, בצאת הכוכבים. ערב טוב לכל האורחים.
ותודה שבשמחתנו אתם משתתפים. המשך הערב מהנה ונהי. עוד פעם אני אומרת לך, המשך ערב. אין מילה המשך הערב. אל תוסיף מילים שלא רשמתי. עכשיו אני מורידה לי את כל ההשראה. על הברכה, בואי נראה את קורות הברכה שלך, נראים. בבקשה. לא רוצה. מיסטר סופרמן, ריקי. אני גם רוצה. רגע, לא תתלבש, אפשר. עכשיו אני מורן, תקשיב. אפשר, זה כולה מצלמה על הממ"ד, נמצאת עכשיו בניצנים. תשמע אותי על המורן. לא צריך יום מיוחד אחד. שיבוא ויראה לך עד כמה אתה בשבילי אח מיוחד. תתנו לי את הטלפון. לא יתארו. אלוהים ישמור, ניתקו לי את הטלפון. למה אבל? למה לא שילמתי? תביא. למה את לא משלמת? למה? כי גמרתם לי את כל הכסף, למה? קון, כן, צא, ציון אמר לך על הקטע של התאורה, כבר חצי, את אומרת לו כן. תגידי לי, את נורמלית? תתייעצי איתי, מה זאת אומרת? אמרתי לה, אני שקר לא נותן לך, מצידי תביא את ההגברת תאורה. לא, אני לא רוצה את ההגברה שלו. שלו. מה זה מעניין אותי? ריקי, זה לא מעניין, אני דיברתי עם צחי יום חצי שעה. מה, הוא יביא את ההגברה בתאורה שלו? זה לא אכפת לי, אם הוא מנסה לחסוך לעצמו, אני צריך לשלם לו את זה? אני הזמנתי אותך, מצידי תבוא תבנות אבל אני לא רוצה את ההגברה שלו. זה לא מעניין אותי. אתה רוצה שהוא יביא את ההגברה שלו? אני דיברתי עם צחי יום חצי שהוא אומר לי, דני, זה לא צריך לגעת לך בכלל. אתה שילמת על התקליטן, הוא אמור עם... רגע, אז תהיה תגיד ההגברה שלו? ההגברה, התאורה באולם תישאר, זה דבר שחכה. אבל אני לא רוצה שהוא יביא את ההגברה שלו. אכפת לך של מי הבוקסות? שלו או של העולם? בטח של העולם ברמה יותר. הבוקסות? הסאונד? איזה סאונד? את פתאום מבינה, סאונד. סאונד, איזה סאונד. לא, נולד, יאללה, לכו לישון. לילה טוב. רגע, לא שקוף. לא שקוף. יותר ארוך. לא, הם מדברים על הגזרה. על הגזרה מדברים. על הגזרה.
אתה לוקח את דולר? כן. מה? איזה שעה? 8? משהו כזה. תתקשר אליו. אוי. טוב, ביי.